לפני כמה חודשים שאל אותי ידיד, אמר לי, הוא למד את התורה של שרבי נחמן כל כך מדגיש ומחזק למד זכות אחד על שני. הוא אמר, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אני נתקל בחיים שלי בכל מיני אנשים שלא מתנהגים בסדר. האם, הוא שאל אותי כזאת שאלה, האם אני יכול ללמד זכות על הלא בסדר? אמרתי לו, השאלה באמת היא שאלה מאוד מאוד יסודית ומאוד עמוקה. מה שרבי נחמן אמר ללמד זכות, זה קודם כל על הדברים שהאדם הוא כן בסדר. זה דבר ראשון. אין אדם שאין לו דברים טובים, אין אדם שאין לו מידות טובות, אין אדם שלא עושה מדי פעם בפעם חסד. אבל זה היסוד הראשון בלימוד זכות, זה לראות את הנקודות הטובות שיש באדם. אבל אמרתי לו, באמת השאלה שלך היא לא פשוטה. באמת יש בחינה של לימוד זכות גם על הלא בסדר. אמר לי, איך אני יכול ללמד? אדם שקרן, אדם כעסן, אדם לא ישר בענייני ממונות וכספים. מה אני יכול ללמד עליו זכות? אמרתי לו, זו שאלה גדולה מאוד. הלימוד זכות בדבר הזה, זה להתבונן ולראות שבגלל המציאות של הדור שלנו, בגלל ההסתרה הגדולה, אדם לא כל כך אשם בזה שהוא הגיע לדברים האלה. נכון שזה לא בסדר. אנחנו לא מלמדים זכות על גניבה. אנחנו לא מלמדים זכות על מידת הכעס. זה נשאר כדבר שלילי. אבל עדיין אנחנו יכולים להתבונן ולראות מי יודע מה האדם עבר, מי יודע מה עבר על האדם הזה. מי יודע איפה הוא גדל. ובפרט שכתוב בהרבה פוסקים גדולים מאוד של הדור שלנו ושל הדור הקודם. ביניהם הרב עובדיה יוסף, החזון איש, הרבה מקומרנה ועוד הרשימה ארוכה. שדנו את הדור, גילו ודנו את הדור, את הדור שלנו שאנחנו נקראים, או חלק גדול מעם ישראל, תינוקות שנשבו. תינוק שנשבע, פירוש הדבר שהוא לא קיבל את הדעת האמיתית, את החינוך האמיתית, נהפוך הוא גדל במקום שלימד אותו בדיוק ערכים הפוכים. כשאנחנו מתבוננים בנקודה הזאת, אנחנו לא מלמדים זכות על דבר שלילי. אנחנו מלמדים זכות על האדם שהוא לא כל כך אשם, אנחנו מלמדים זכות שהאדם לא כל כך אשם שהוא הגיע למקום הזה. היה בירושלים לפני שנים, היה צדיק מאוד גדול, קראו לו הרבי מזוויל. היה ידוע בירושלים, רב שלום כמזוויל. והשמה שלו, הגבאי שלו, קראו לו רבי אליהו רוט. היה בעצמו צדיק גדול מאוד, רבי אליהו רוט. ויום אחד רבי אליהו רוט סיפר סיפור שהיה לא יחד עם הרבי מזוויל הרבה שנים. זה סיפור שכבר בערך היה לפני 100 שנה באירופה. סיפר רבי אליהו רוט, שפעם אחד הוא נסע עם הרבי מזוויל ובקרקרה עם סוסים בדרך יער. ואז מי שמכיר קצת את הסיפורים של אירופה לפני 100, 150, 200 שנה, אחד הבעיות בדרכים זה היה שודדים. זה היה סכנה מאוד גדולה, סכנת נפשות, כי לשדוד את כל מה שיש זה ודאי. והרבה פעמים הם גם היו הורגים. היה פחד גדול מהשודדים. מספר רבי אליהו רוט, שיום אחד הם היו כמה חסידים יחד עם הרבי מזוויל, רב שלום כמזוויל, ונסו, היו צריכים לעבור דרך איזה יער. תוך כדי שנוסעים, באמת הגיעו שודדים. השודדים התקרבו אליהם, אנחנו יכולים להבין איזה פחד ואימה נפלה עליהם. כאשר השודדים הגיעו אליהם, ראש השודדים הסתכל על רב שלום כמזוויל, במבט מאוד חודר, והוא אמר, בזכות האדם הזה, אנחנו עוזבים אתכם. ונתנו הוראה, כולם הסתובבו ונסו. כולם אמרו, זה הקדושה, זה הצדקות, זה נס גלוי. אמר להם, רב שלום כמזוויל, אמר להם, לא כמו שאתם חושבים. אמר להם, התחיל לשאול אותם שכל אחד, כשהשודדים באו, מה חשבתם? אחד אמר לו, אני חשבתי, יהיה רצון שיפלו אבנים של אש משמיים על השודדים. אחד אמר, אני רציתי שהאדמה תפתח את פיה. אחד אמר, אני אמרתי וידוי, קריאת שמע ועשיתי וידוי. אמר להם, רב שלום כמזוויל, כשאני ראיתי את השודדים מתקרבים, התחלתי להתבונן בזה. הסתכלתי על ראש השודדים ואמרתי, איך בן אדם, אפילו גוי, איך בן אדם מגיע למציאות כזאת שהוא חי ביערות, חי בהרים, רחוק מהמציאות האנושית, ויורד מדי פעם מפעם לשדוד ולהרוג אנשים. איך בן אדם מגיע למצב כזה? גם זה לא מתאים לגוי, גם זה לא מציאות של גוי. אמר להם, רב שלום כמזוויל, אני אגיד לכם איך הוא הגיע. וכל זה מה שהוא חשב בשעה שהשודדים מתקרבים אליו. אמר להם, רב שלום כמזוויל, אני הבנתי, הראש השודדים היה ילד קטן, היה מאוד מצוי, שלא, בפרט אצל הגויים, לא דאגו לילדים הקטנים. הוא הסתובב, הוא היה בן ארבע, הוא אומר, אני מניח
שהוא הסתובב בשוק, היה רעב. אף אחד לא דואג לו, אף אחד לא נותן לו לאכול. הוא ראה דוכן של תפוחים, לקח תפוח, ברח, ואכל אותו מהרעב. אחרי יום, שוב פעם היה רעב. עכשיו הוא ראה דוכן של בננות. לקח בננה, ברח, ואכל אותה. אמר להם, רב שלום כמזביל, אמר להם דבר עמוק מאוד. הוא אמר, איך שילד גדל, זה מה שהוא מבין שזה ככה החיים. מה הילד הזה למד? כשרעבים, צריך לגנוב. זה חוק החיים שהוא למד, אף אחד לא לימד אותו אחרת. אמרתי, מן הסתם, ראש השודדים, אדם בוחר לחיות ביערות, לחיות, בוחר, זה נגד האנושיות, נגד הטבע של האדם. בוחר לחיות בצורה כזאת, מן הסתם, ככה הוא גדל. אמר להם רב שלומקה, אז זה היה המחשבות שלי בשעה שהוא התקרב. ודברים היוצאים מן הלב, נכנסים אל הלב, גם כשלא מדברים אותם. הוא הרגיש שהיה מישהו אחד בעולם שפעם ראשונה הסתכל עליו בעין טובה, בלימוד זכות. זה עורר בתוכו את הרחמים. הזכיר, נתן לו, עיר בתוכו איזה ניצוץ של אנושיות. אם על גוי אפשר לעורר ככה, כמה קל וחומר על יהודי אפשר לעורר את זה. זה מה שעשיתי. עניתי לידיד שלי, שאל אותי, האם אפשר ללמד זכות על דברים לא טובים? ללמד זכות על דברים לא טובים, אי אפשר ללמד על הדברים עצמם, לא על כעס, לא על גניבה וכן הלאה. אבל לראות באדם מתנהג לא בסדר, במידות, בתאוות, כל מיני דברים. תחשוב רגע, איפה הוא גדל? איזה חינוך הוא קיבל? מה הוא למד מהילדות שלו? וזה מעורר זכות על עם ישראל. אז יש עוד נקודה בלימוד זכות זה, שאנחנו מבינים שגם שאדם לא מתנהג בסדר, הוא לא כל כך אשם בזה.